me pas coula café. T'es chevu café. D'accord, j'ai café. Ah, j'ai mieux quand on monte dans. תטעם, תבין. השבוע זה שלך. 25 מיליון שקלים בלוטו יובל. ההגרלה ביום חמישי. זה מבצעי חג בסודה קלאב. קנו שני סירופים גזוז סודה קלאב ממגוון הטעמים ותקבלו סירופ גזוז שלישי מתנה. כן, סירופ גזוז שלישי מתנה. ובנוסף, קנו בקבוק סודה קלאב ותקבלו בקבוק שני מתנה. גזוז סודה קלאב במבצע הכי טעים בעיר. למעגלות האלפים נמצאת אחוזת הבריאות אליה, המפורסמת בעולם כמרכז לבריאות והתחדשות הגוף והנפש. להתחזקות השיער ממליצים באביאן על שמפו וקונדישנר פנטן פרובי. הפרוויטמין B5 של פנטן חודר ומזין את השיער מהשורש ועד לקצה, כך שאפילו שיער חלש מקבל חיים חדשים ומתחזק. פנטן פרובי, למראה שיער בריא יותר ומלא ברק. אצלי אין לקוחות לא מרוצים, כי אני עושה להם אור בעיניים, נכון? תראה, קיר לא צובעים כל יום, בגלל זה אתה חייב לדרוש סופר קריל 2000. זה צבע שלא דוהה, לא מתקלף, מחזיק שנים. על צבע חביבי לא מתפשרים. סופר קריל 2000 של טמבור. זה עם הברבור. מיליון בתים לא טועים. טמבור, יותר עמיד. חדש בקולנוע, ג'קי בראון. סרט חדש של קוונטין טרנטינו. If you had the chance to walk off with a $500,000, would you take it? Yeah. המשחק בעיצומו, בן גריל, רוברט דה נירו, סמואל אל ג'קסון, בריג'יט פונדה. ג'קי בראון, מיום שישי בקולנוע. מבצע אביב בשופ. משכנתה בריבית של 2.95% בלבד. מסלולי משכנתאות מוזלות או 5% הנחה. זו ההזדמנות שלכם לקנות בשופ ולגור בטופ. דניאל דיי לואיס, אמילי ווטסון, בסיפור אהבה נגד כל הסיכויים. הסרט המרגש של השנה. המתאגרף, חדש בקולנוע. יש טלקו. ועכשיו מבצע, מזמינים טלקו ומקבלים כל דקה שישית מתנה. לקבלת טלקו חינם ועכשיו, חייגו 1-800-012-012. המרכז הישראלי. ועכשיו מבצע רהיטים וזוכים. קונים במרכז הישראלי לריהוט בראשון לציון וזוכים בעשרות פרסים מדהימים. טלוויזיות, מכשירי וידאו, מערכות סטריאו, והפרס הגדול, מכונית פיאט פונטו. אז למה אתם מחכים? שרון סטון, דסטין הופמן, במותחן חדש שיעצור לכם את הנשימה. We're gonna die down here. לא כולם יצליחו לשרוד. שרון סטון, דסטין הופמן, סמואל אל ג'קסון. I'm not gonna die here. ספירה, חדש בקולנוע. מסע עולמי עם אייל פלד, ראשון 7:25, ערוץ 2, אל על. מחר, מה שמופיע קורא לאוריון, חיים באפי, מנצל מהקשב. באפי, שידורי קשת מחר. ראינו בתי משפט, פגשנו עורכי דין, אבל שום דבר לא מתקרב לזה. הדרמה החזקה ביותר, הפרקליטים, בכל יום ראשון.